השיר הבא נקרא שירת הים. אני עובדת על ספר הבא עם דוקטור אפרת מישורי, וזה שיר שערכנו יחדיו בוויכוחים מרים לאחרונה. סבתא רבתא שלי לא נהגה ברכב, ולא אישית המפרסית. סבתא רבתא שלי לא יצתה את ביתה לפרנסו. היא ילדה ילדים, שרדה מלחמות. סבתא שלי לא נהגה ברכב, ולא אישית המפרסית. סבתא שלי הגישה ופינתה צלחות עבור בעלה. הייתה רופאה, נלחמה על סטלינגרד. אמא שלי נוהגת ברכב, בחשש מה. ושעתה איתי במפרסית, בקיץ, אחת לשנתיים. אמא שלי התחתנה כי צריך פעמיים. היא יודעת ליצור עולמות ממילים, החיבוק שלה מרפא. אני נוהגת ברכב, מהנדסת בחירה. יודעת קוד, גברים ושירה. לא התחתנתי, ספק עם ילדים. אני משיטה מפרסית.